טוב, שבוע טוב לכולם. שיעור 4. קודם כל, אני רוצה לדעת, יגאל, דייגו, אתם תרגלתם? מה הולך? איך הולך? כן, אני תרגלתי, הולך מצוין, לומד לעבוד עם האינדיקטור. יש ריג'קטים, שאלות? לי לא, בינתיים הכל מובן לי. אחלה. דייגו? אני תרגלתי, יצא לי מאז שהחלפנו את האינדיקטור, הכל יוצא לי הפוך, או שזה אני בדיוק מפספס אחד שצריך, ובדיוק אני נכנס לאחד שהוא גרוע, או שאני סתם יופי. שם, הכל יוצא לי למה הפוך. אתה לא מצרף לי לקבוצה תמונות? אני אצרף. בסדר? לצרף. אוקיי. במיוחד דברים שלא הולכים. קודם כל זה בסדר, זה סך הכל, אתם רק התחלתם, וזה בסדר להתבלבל, בגלל זה אמרתי, אנחנו עושים בדמו, שהוא הוא יספוג את כל הריג'קטים ואת כל הטעויות, עד שאנחנו נבין את הסטאפ הנכון, ואחוזי ההצלחה יהיו טובים, ואז נעבור לאט לאט. רואים את המסך? כן, אבל שנייה, אבל בשלושה שבועות לפני זה, שניסיתי כל מיני דברים, הלך לי ממש ממש יופי. עכשיו, שבוע... אז תחזיר את ה... טוב, אני אראה לך, אתה יכול לעבוד על הזה הקודם, כאילו, זה ששיניתי את האינדיקטור, אוקיי? אתה יכול לחזור על אותו סטאפ, אני אראה לך בדיוק. אני מזמן את האינדיקטור הקודם. לא, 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 אני אראה לך איך אתה רואה את הקודם, בחדש איך אתה מגדיר את הקודם, בסדר? אוקיי, סבבה. למרות שאני רוצה שאתה כן תנסה להשתלב עם הזה, כי תכלס, יותר אה, מדויק. כן, הוא יותר מדויק, הוא סתם דוגמה, אתה לא צריך לבדוק גבוהים, ישר זה מביא לך. כן, אבל אני הייתי מסתכל על הראשון שבא, אז הייתי מתלבט או לא אם להיכנס בשני. טוב, אז והיום עם בוא אני אראה השורטים. לך רגע איך אתה יכול לעשות, אוקיי? אתה פשוט כן, מאוד, מה שאני מראה כרגע זה מי אני שרוצה רואה. לעבוד, כן. לעבוד עם ההגדרות הקודמות, תחזיר את הפילטר זון אוקיי, ותוריד את אלה, סבבה. ואז אתה מקבל את כל הלונגים מעל, כולל מה שהוא לא גבוה, ואת כל השורטים מתחת, סבבה? אוקיי. זה ההגדרות כמו הקודם, ואז אתה כאילו צריך לבדוק, כן יותר גבוה, לא יותר כן גבוה, או לא, כן או לא, כן. סבבה? אז ככה, וכמובן, לשים, אם אתה רוצה את הטיפי זה טיפי 2, כן. וזה טיפי 1, מהמם. ואם אתה רוצה סטופ לוס ביחס של 1 ל-1 מהחץ הכחול, כן, זה, אוקיי. אז אתה שם את זה, אוקיי? לא, רגע, מהמם. שנייה, לא, זה מהחץ הכחול, זה מהאיתות. הראשון זה בסדר. מהאיתות, יחס 1 מהעיתוד ל-1, הזה, והתחתון זה מהחץ הכחול. אוקיי. כן, האסטרטגי היותר נכון זה לשים את החץ הכחול, אוקיי? אוקיי. אה, כי הוא ממש מהנקודה הנמוכה הקודמת, ואז גם אם יש לנו תיקון, חוץ מממש תיקון, אגב, גם זה, דרך אגב, תראו, כן. זה דוגמה, איתות, הרי זה לא, למה אני אומרת לך, זה חכם? העסקה הזאת לא לקחנו אותה. למה? כי lower נכון, היא eye, אותו גובה של השני, כן. נכון? הסטופ כן. הזה לא נלקח, גם הסטופ הזה לא נלקח. לא, סליחה, נכון. זה לא היית צריך להיכנס, סליחה, הוא מתחת לחץ הצהוב. אז בכלל לא היית אוקיי. נכנס, בכלל. בכלל, אוקיי? ועוד משהו, עכשיו, בכוונה אני בדיפולט, בברירת המחדל, שמתי לכם גרף נקי, כאילו אינדיקטור נקי, ואז כל אחד שם מה שטוב לו, אוקיי. בסדר? כי יש פה באמת הרבה פיצ'רים מעולים, ואי אפשר לשים את הכל, אז כל אחד בעצם, כמו להלביש בובה, אחד רוצה עם צעיף, השני עם משקפי שמש,
כל עוד זה לתצוגה, תעשו מה שאתם רוצים. באיתותים, באיתותים בעצם זה הפילטרים, גם בזה, אבל צמודים התצוגה, כל אחד למשולש. שיעשה מה שהוא רוצה, איך שמשרת אתכם, כמו שאתה אומר, אני, טוב לי לראות את כל בגלל זה דרך אגב, שמתי פילטר ויכולתי פשוט להגיד, תקשיבו, עשיתי אינדיקטור חדש, זהו, הוא מראה רק איתותים ב-IRI. נכון. בסדר, יפה מאוד. בסדר? אז אתה רוצה לראות הקודם, אל תשים את הפילטר. אוקיי. בסדר? היי מיכל. רגע, אהלן. by the deep ו-sell the rumor, גם חשוב לשים. אוקיי? זה יש. זה היה גם בקודם. לא, הכוונה להוסיף אותו, כי הוא בדיפולט לא נמצא. אוקיי. זה בעצם הדיפולט הקודם. ככה הוא נראה. שיש לנו טיפי אחד, יש לנו טיפי, יש לנו by the deep, sell the rumor, ופילטור. בעיה קשת, לא היה את זה. הקשת לא בדיפולט. לא? לא, בקודם. בקודם לא היה בדיפולט. לא? אוקיי, אז אני הבנתי מהקשת, אוקיי. שוב, הקשת מעולה. אוקיי? היא טובה לך? תוסיף. כן, אני פשוט, איך שהשתנה הכל, לא יודע מה קרה, לא משנה. אין בעיה, אז הנה, אני עכשיו שמה עוד פעם. יש ריצה למעלה, אני לוחץ הנה, על שים לב. לונג. תצלם לה את זה מבחינתי. אוקיי? כן. ככה. הבנתי. זה כמו הקודם. טוב, מצוין, תודה. בסדר? אני יכול לשאול? כן. אבשלום, הרגע הצטרפתי. לא התחלנו. רציתי לשאול, ה-0.5 בסוגריים בפילטר האחרון. מה זה נו, אומר? הסטופלוס. הסטופלוס? אוקיי. שזה חצי מרחק. איזה, זה? כן. מה זה הסוגריים הזה? 0.5? זה החץ הכחול. רק שהוא מגיע אליו. דוגמה, הלונג הזה עכשיו יהיה פה. כן, זה הבנתי, אבל מה זה 0.5? מה אכפת לך? זה שלי. בסדר. אל תתעסקו בדברים בזה, תזרמו עם המסחר. מה זה 0.5 ומה זה 0.9. זה מה שזה אומר. אתה צריך להבין מה הוא אומר. איך הוא משרת אותך. האם הוא טוב לך? האם כדאי? איך, למה, כמה? כל השאר תשאירו לי. anyway, דרך אגב, דייגו, אני ממש לא ממליצה לעבוד בלי פילטר. דוגמה, כל אלה, הם בכלל יורדים, אתה לא צריך לראות אותם, הפרעות, סתם לא שמת לב, מיותר. אבל, שלך. הכי חשוב לדעתי זה לעבוד עם המבנה שוק, אם אתם שואלים אותי, זה must, אוקיי? הוא פשוט חוסך לי, הוא חוסך לי את כל הזה, וזהו, כל השאר אתם יכולים לשחק, אבל הפילטר שלה, כי אני גם ככה לא נכנסת לאיתות אם לא IRI, אז למה אני צריכה לראות את כל ההפרעות? אוקיי. בסדר? מה, הנה, התחלתי לרדת, אין איתות. מה? מה אתה אומר? זה כאילו מכין אותי, לא יודע, זה מסכן אותי. אני מעדיף להסתכל על הכל. תמיד אני אומרת באמת, ואני שמחה דווקא שהעלית את זה. אני נותנת סל כלים, כל אחד שיעשה מה שהוא רוצה, העיקר שתצליחו. מבחינתי תיקח רק טיפס אחד, וזה יעשה לך כסף, זה מה שמעניין אותי. בסדר? אלון, אפשר רגע זה משהו? אני רואה שכאילו, אני מתחיל, כל פעם זה, הלונג, היה איזו תצוגה שהוא היה לפני הריבועים, המשולשים. ועכשיו הוא פתאום מופיע רק על המשולשים, למרות שלא סימנתי שיופיע רק על המשולשים. אני זוכר שבשיר הראשון, השני... עמי, תסתכל זה, תראה שזה מסומן. זה מה שסימנתי בדיוק. אז זהו. גם... תראה איזה נערות אתה, איזה טיים פריים אתה. ריינג'. כמה? 5 ריינג'. אוקיי. אגב, יש 50% על האנטרפרייז, שהוא אנטרפרייז? על המנוי היקר יותר, כאילו. על האחד לפני הכי גדול, יש על הכל 50%, כאילו, אתה משלם חצי שנה ומקבל שנה, כרגע, ברגע זה. לא, אתה מדבר בגלל שאתה חדש. למה?
כי זה למנוי חדש. כן, בסדר, הציעו לי, לא יודע. לא, אז אני אמרתי לכם, כן. בשיעור הראשון, שאתם עושים את זה, אתם חייבים תוך 30 יום לנצל את זה, מי שעשה מנוי חדש, כי נותנים למנויים חדשים, אחלה הנחה. בסדר? אז דיברנו על זה בזה הראשון, ותוודאו בבקשה שעשיתם. לא, יש לי חשבון כבר, הוא לא חדש, בגלל זה הם הציעו לי עכשיו, אז את אומרת זה אינדיבידואלי לי, ה-50%. יכול להיות. כן, אוקיי. anyway, לא יודעת מה זה, עכשיו חברים תקשיבו, קודם כל התנהלות מולי זה התנהלות בקבוצה, לא פרטי ולא עניינים, אני מנהלת רק איזה כמה מאות אנשים, בסדר? שזה יש גם קבוצה ייעודית לכל הכשרה, עד סיום ההכשרה, היא נשארת עבורכם, יש כאלה שמנהלים וזה, אחרי זה אתם מצטרפים לקהילה הגדולה שלי, ואני שם בשבילכם. דבר שני, לא הלך, לא זה, סתם דוגמה, אלעד, אתה אומר, יש לי בעיה פה עם הזה, צילום של ההגדרות שלך, בוא נראה מה העניין. אממה, תבדקו בבקשה רק לפני, באמת שאתם על הריינג' ועל הזה, כמו שאז שלחת לי, והיה נראה לי נראות של דקה, לפחות את הזה שיש לכם באמת זמן אמת, שאתם על החוזה הנכון, ועל זה והאינדיקטור, כל היתר, תשתפו, ונראה מה הבעיה, ונפתור את זה. טוב, עוד שאלות? לפני שמתחילים? אישור בנק, מי עוד לא סידר? לכולם יש? עם כתובת באנגלית? רק תגידו כן, או לא. כן, יש. כן, לי יש. מהמם. אפשר לא. יש. טוב, יאללה חברים. בואו נתחיל. אז עוד פעם אני חוזרת, כל פעם מבחינתי, עם מה שעשינו, ואז את הנתח היום אנחנו נסיים בעזרת השם את כל האינדיקטור, ונראה גם את show me the way, שהתחלנו לדעתי בסוף השיעור שעבר, ונראה איך החבילה... מה? לא התחלנו. אמרתי מה להסתכל על הליקוויד, לא? סוף השיעור. בקטנה. ולראות בסוף איך אנחנו הלכה למעשה, מתנהלים עם האינדיקטור, איך אנחנו בוררים, מה בעצם סל הבדיקות שאנחנו צריכים לעשות, לפני שאנחנו מתחילים לסחור, אוקיי? בכוונה כל שיעור אתם רואים אני פותחת לאyout חדש, נקי, אמרתי לך, מי שזה אני ממייתה אותך, רגע, מי שרוצה שיוריד את המיוט, בסדר? בשביל שאני פשוט לא יהיה לי פה הפרעות. יאללה, בואו נתחיל. טוב, אז אני חוזרת עוד פעם, אני עושה בכוונה reset setting, זה הברירת מחדל, איתו אתם בעצם פותחים את ה... אם אתם שואלים אותי כסל בהתחלה, תשימו פילטר של זון, שימו פילטר של זון, אני לא רוצה שתתעסקו בשורטים מעל ובלונגים מתחת, אוקיי? ומבחינתי אפילו לשים רק את זה. זה הכי חשוב. זה מבחינתי, שוב, אם מישהו כמו דייגו מחליט שהוא מעדיף לראות את כל הזה וזה לא מפריע לו, מהמם, בגלל זה פילטר. זו הסיבה באמת שהשארתי ולא הפכתי את זה לרק האיתותים האלה. לשים את ביי דה דיפ וסל דה רומר, נתמקד גם בזה היום ונראה בדיוק איך אנחנו מנצלים אותם ואיך מתנהלים. זה מופיע, ולהציג פריצות ושבירות, גם מאוד חשוב. אני אשים גם נתיב תנועת מחיר, זה לא must, אוקיי? בעצם עכשיו אני לא רוצה אותו, עוד מעט אני אוסיף אותו, וכאן אני אשים טיפי אחד, סטופ לוס אני לא רוצה, שלא יפריע לי, זהו. זה מבחינתי רגע הסטאפ, זה די דומה לאינדיקטור הקודם, שהיה לפני העדכון שבוע שעבר. בסדר? עכשיו בואו נראה מה היה לנו היום, בכוונה אני הולכת רגע אחורה. יופי.
בתאריך, כן. הנה, מתחילת הזה, נותן לנו כאן, אוקיי? קודם כל, הרוב, תראו אפילו, הנה, דווקא זה טוב שאין לי פה נתונים, לרוב, כשאני בצורה ברורה מעל הזון, בגלל זה נוסעת הפילטר זון, אנחנו נמצאים במגמת עלייה, וכשאנחנו נמצאים, לרוב שאנחנו נמצאים מתחת, אנחנו במגמת ירידה. שימו לב איזה יופי, תראו את זה, כשאנחנו על הזון, אתם רואים? טק זון, טק זון, טק זון, אוקיי? לא בשיפוע מעל, לא בשיפוע מתחת, זה סיידווי. סיידווי, כשמו כן הוא, תנועה הצידה. אתם רואים פתאום גבוה, פתאום נמוך, פתאום אין פה מושך מרכזי. שאין לי מושך מרכזי, אני לא רוצה להיות שם. פשוט מאוד. ולכן הזון מבחינתי זה אחד הדברים היותר חשובים שאני שמתי פה באינדיקטור, שהוא מאוד מאוד עוזר לנו בנקודת התמצאות, אוקיי? והרבה פעמים שאנחנו סוחרים עליו, זה די יהיה סיידווי, ותראו איזה חוזק יש לו. עלה לכאן, זה נקרא התנגדות. התנגד, קיבל סתירה, למטה. תראו איזה מלחמה על הזון. עוד פעם, ירד למטה. עוד פעם, ירד למטה. עוד פעם, זה, ואז עשה את זה. אוקיי? עוד פעם, ירד למטה. עכשיו, זה מהמם, בשביל להראות לכם למה אני אומרת, שאני מגיעה לזון, זה כמו איזה איפוס. מה הכוונה? עליתי, יהיה תיקון, הנה שבירה, פה הוא פשוט ממש עבר, הרבה פעמים הוא מגיע לזון, ואז נחזור לעלות, כמו איזה איפוס. אוקיי? אז המשמעות של הזון, שאנחנו רוצים להיות בצורה ברורה מעליו או מתחתיו, אם אני עליו ממש תנועה הצידה, אז מבחינתי זה לא טוב, אוקיי? זה פשוט מאוד עוזר לי לראות תנועת סיידווי, בסדר? ולראות שהרבה פעמים, סתם דוגמה, אם תפסנו עכשיו, יש לי סוחרים שהם סוחרים מקצועיים יותר, אז הם תופסים גם את הפריצה הזאת, התיקון. עוד מעט נדבר מה זה הפריצות האלה, בסדר? אז אנחנו יודעים שכנראה כשאנחנו מתקרבים לזון, לפעמים אפילו הוא לא מגיע לזון, קצת מזה, אנחנו זהו וחוזרים לרדת, אוקיי? עכשיו, שימו לב את הדבר שאני אומרת, מה חשוב להבין, קודם כל, מה זה תנועת מגמה, בסדר? אני אקח עכשיו את הצייר, כל זה היה תיקון למעלה, חזרתי לרדת, כל זה היה תיקון למעלה, חזרתי לרדת, תיקון, חזרתי לרדת, תיקון, אופה, בסדר? עכשיו, אנחנו נגיע לזה עוד מעט ואיך אני קוראת את זה. שנייה. בכוונה אני אעשה לכם גם פה, בלי שתראו שאני לא צריכה איתותים בשביל זה, רק שתראו מה זה תנועת מגמה, בסדר? מעל הזון. עליתי, ירדתי לזון, קיבלתי סתירה, זה נקרא תמיכה. כשאני באה מלמעלה למטה, זה תמיכה, שאני מלמטה למעלה ומקבל את זה, זה התנגדות. אוקיי? זה היה השיא. שימו לב. חזרנו, שברנו את השיא. יצרנו שיא חדש. תיקון. עלינו, יצרנו שיא חדש. תיקון. עלינו, יצרנו שיא חדש, תיקונון קטן. ככל שזה אגב רע לי, זה תנועה רצופה לכיוון אחד מאוד מהירה עם ווליום גבוה, תנועת מחיר גדולה, ואז אחריה לרוב יהיה תיקון קטן. אוקיי? תיקון. חזרנו לעלות. תיקון. עוד פעם. עכשיו, כל זה גם. אגב, זה פשוט מאוד, יש תנועות שהן תנועות רציניות, אבל כל עוד אני יצרתי כל פעם C יותר גבוה מהקודם, אני ממשיכה במגמה שלי.
בסדר? אז תראו איזה סוגי תיקונים יש לנו. יש לנו תיקונים יותר עמוקים, אוקיי? ככל שאני בתנועה חדה, יש לי תיקון יותר קטן, ואז אלה ממש תיקון, אומנם זה תנועה קטנה, אבל זה תיקון יחסית לצלע הזאת שזה, זה תיקון יחסית רציני. ואז, הופה, מה אמרתי לכם? כל זה תיקון עמוק, לאן? לזון. תקשיבו, לא, הנה אתם רואים, זה לא הכינות מראש, פשוט תראו איך בצורה זה ואיך חשוב הזון. ואז קיבלתי ריטסט, אוקיי? חזרתי לעלות, שימו לב, זה היה השיא האחרון, נכון? כי מכאן התחלתי לרדת. הגעתי לזון, ואז עליתי, יצרתי שיא חדש. ואז, עוד פעם, כל זה כמה שהוא ככה, עדיין תיקון, אוקיי? עדיין תיקון, כי כל המגמה היא כל זה. אם אני אקח, זו המגמה. עכשיו, למה אני דווקא עושה לכם את זה? שאני אומרת תמיד, תסתכלו על התמונה הגדולה. מה אנחנו ומה אני רוצה למצוא, אוקיי? כשאני מבינה שאני במגמה הכי ברורה כאן, ומעולה לי דווקא שאין כל הרעש של האיתותים, ככה בצורה יבשה להבין, ושתראו שבדיוק מה שאמרתי לכם, זה הבסיס למסחר, אוקיי? כל מי שלומד מסחר לומד מה זה מגמה ויצירת שיא חדש, זה גבוה יותר חדש, או שפלים, אוקיי? ועוד פעם, זה, אוקיי? עכשיו, ואז התחלנו כזה לדשדש קצת, זה היה השיא האחרון, אוקיי? התחיל לרדת, עלה לפה, לא שבר אותו, תראה, אני מסמנת לכם את זה ככה, בסדר? זה היה השיא האחרון, אוקיי? דשדוש. האם זה שיניתי מגמה? לא. וזה שאני מעל הזון, זה עוזר לי. פשוט. ירד, ועוד פעם זון, ועוד פעם היה לי פה איזה לונג חמוד, ועוד פעם חזר, ועוד פעם זה, אוקיי. ואז, מתי חזרנו לעלות? שפרצנו את השיא הזה, שהיה ב5 בבוקר, 4:22. אוקיי? נתן מוב, ואז חתיכת שבירה למטה. אוקיי? קיצור, על הסרטוט פיקאסו, תוצרת בית, מיכל חכמון, משהו יש לו שאלות? איך אנחנו צריכים לראות בגדול את התנועה, ולהבין שלמרות שאני בתנועה הכי ברורה של עלייה, היה לי פה חתיכת ירידות, זה 115 תיקים, פה מהשיא היה 130 תיקים, פה היה, מה אני עושה? 160 תיקים, זה מובן? זה התורה, חברים. קודם כל להבין מה המשמעות של מגמה, שבמגמה יכול להיות גם תיקון. למה, עכשיו אני אסביר לכם דווקא שאני בצורה יבשה, למה אנחנו לא עושים שורטים במגמת עלייה. אוקיי? בואו נסביר לכם למה. עכשיו אני אמחק את כל הפיקאסו. יופי. שימו לב. רגע. שנייה. מישהו, ניקח מפה כזה? אוקיי. נגיד, הבנתי שמפה יצרנו פה C, והתחיל פה לרדת. יכול להיות שאם אני הייתי איזה, הייתי מקבלת פה שבירה. אוקיי? נגיד, פתחתי פה שורט. איפשהו. בסדר? ולא הספקתי לסגור, הוא לא הגיע לזון. אוקיי? once לא הספקתי לסגור, החמוד בורח לי. לעומת זאת,
אם אני במגמת עלייה, ונכנסתי, אפילו אם אני נכנסתי באיחור, כאן, בסדר? נכנסתי בכניסה גרועה בטיפי אחד, ודפקתי פה, סליחה רגע, בקצה, ודפקתי פה את כל התיקון הזה, אוקיי? אבל היא במגמת עלייה, סבירות מאוד גבוהה שאני חוזרת ועולה. לעומת שורט, אם אני לא הספקתי לצאת, הוא בורח לי כי המגמה עולה. לייצר שיא יותר גבוה, והשיא יותר גבוה. ולכן, אוקיי? למרות שיש שיטת מסחר שמתבססת על היפוכים, של לתפוס בדיוק את הקצה ולקחת את הרוורס של הסמארט מיינד ICT, אנחנו סוחרים רק עם כיוון המגמה. ולכן אני ממליצה כן לשים את הפילטר של הזון, ככה שלא תתפתו ולא תראו מעל הזון שורטים, כי דוגמה פה הייתי מקבלת שורט, אוקיי? אבל once חזרתי לעלות ולא הספקתי, לא יודעת, לא שמתי לב, הוא עלה לי לפה, אוקיי? אז בטוח אני לוקחת את הסטופ, חבל. חבל. לעומת זאת, ניקח איזה נקודת קצה כזאת, נכנסתי, נגיד נכנסתי פה, בסדר? נכנסתי פה נגיד, בסדר? לא הספקתי לצאת כאן, כאילו הוא הגיע לטיפי 2, רציתי להמשיך, אופ ירד, אני במינוס, למה אני אסמן לכם שאתם תראו, אוקיי? נכנסתי כאן, אוקיי? נכנסתי כאן, הייתי אמורה לצאת פה, זה טיפי 2. רציתי להמשיך, ווואלה, הוא חזר לתקן, אני במינוס, שימו לב. אם אני עדיין עולה, אני חוזרת, אוקיי? זה הקטע של לסחור עם המגמה, ולא לתפוס סתם את התיקון צ'יק הזה, כי אם אתם, לפעמים התיקון הוא קטן, כמו שראינו פה, רגע, איפה היה? סתם דוגמה, מישהו היה חושב אולי פה, לא יודעת, בסדר? זה חתיכת שבירה. קיצור, בשורה התחתונה, מה שאני רוצה כאן להעביר לכם, זה שאנחנו סוחרים על פי המשפט the trend is your friend, אוקיי? זה אומר שאנחנו נסחור רק עם כיוון המגמה. מי שמנתח יודע לעשות גם את ההפך, הגיע לליקוויד, מחכה לאישור, עושה רוורס, סבבה. לא אצלנו. שאלות עד לפה, עכשיו אני חוזרת לאינדיקטור שלנו ואיך אנחנו משתלבים. שאלות עד לפה? פצצה. בואו נעשה דבר כזה, יש את הצ'אט, אוקיי? יש שאלה, תכתבו לי פה, ואז אני אראה אם יש שאלות, ואני אתייחס. מי שרוצה להוריד את המיוט ולדבר, וולקאם. טוב, אז זה היה בשביל להבין, ושתראו מה זה התנהגות על הזון, מה זה שאני בצורה ברורה מעל, וכאן זה היה רק לונגים, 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 אוקיי? עכשיו, יהיו ימים שרוב היום לא תהיה תנועה מגמתית ברורה, אז לא סוחרים. עכשיו, איך אני, הנה, שיש לי את האיתותים. תראו כאן, אני רואה את זה בעין, אוקיי? אני עולה, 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 ואז נשאר לי רק לחפש נקודת כניסה, לראות אם זה עומד בכללים, ועוד שנייה אני אגיע לכללים, ואם הגיעה שבירה, אוקיי? יוצאת בסטופ. בסדר? עכשיו, מה זה הכללים? דוד, תהיה איתי, תתחיל לרשום. דבר ראשון, אוקיי? אנחנו מוודאים מה המגמה, אם יש מגמה. בסדר? כי זה שאני מעל הזון, יכול להיות שרגע, הנה, סתם דוגמה, אני מתחת הזון,
זה היה איזה תיקון, ויכול להיות שאני חוזרת מעל, או הנה התחלתי לדשדש כזה. אני רוצה לראות מה המגמה, בסדר? הכללית, הגדולה, מה הכיוון שלי. עוד מעט נראה show me the way, ואיך הוא גם עוזר לי להסתכל על המגמה. בסדר? זה דבר ראשון. אני במגמת עלייה, אני רוצה לתפוס לונגים, אני במגמת ירידה, אני רוצה לתפוס שורטים. זה דבר ראשון. הדבר השני, כל יום, אתם יכולים לעשות את זה בפעם, גם ברמה השבועית, רגע, אני אשים לכם את זה של האתר שלי. where is he? שנייה. טוב. רואים את האתר? מישהו אחד? כן. כן, כן. יופי. אז מי שלא מכיר את האתר, תכירו אותו. הוא ברובו אתר שנותן לכם הרבה כלים ומידע. יש פה סרטוני הדרכה על פי נושאים, על פי קטגוריות, שאלות תשובות. המדריך, אני צריכה לעדכן בתוכו את הפילטרים, זה עוד לא התקנתי, אבל זה נכון לוורסיה הקודמת, עוד לפני הפילטרים, בסדר? ופה בחדשות ומדריכים יש לכם חדשות כלכליות, אוקיי? בחדשות הכלכליות, אתם יורדים לפה, זה מקושר לאינבסטינג, ושמים, אם אנחנו רוצים רק להיום, שמה את התאריך של היום, 25 לחודש, עושה apply, הוא כבר אוטומטית, אני פילטרתי אותו רק עם 3 שברים. מה זה 3 שברים? זה חדשות עם רמת חשיבות גבוהה, שיכולה להשפיע עלינו במסחר, אוקיי? אתם יכולים לשים לכם את זה בתזכורת כבר שבוע מראש, אגב, אתם יכולים להסתכל גם חודש מראש. מה, אם יש חדשות, סתם דוגמה, נכנס היום לפנות בוקר, הרי טראמפ דיבר, אז גם את זה, אתם יודעים מה ההשפעה של הג'ינג'י על השוק? אז זה דוגמה עם מי שלקח לפני שבוע, אני מאמינה שזה לא היה, כי זה לא היה מתוכנן. אבל יש את הדברים הרגילים. מה אני בעצם כאן רואה? אני רואה סוג של חדשה, תכלס, אתם יכולים לראות מה השם, זה ה-crude oil investor, זה של הנפט, לא מעניין אותי, אני יודעת שיש חדשה שיכולה להשפיע עליי ב5:30, זה אומר, אוקיי? רבע שעה, 20 דקות לפני, אתם עם עסקאות לא פעילות. בסדר? ואחרי, גם איזה רבע שעה, 20 דקות, תראו איך זה משפיע. יש חדשות שזה נתוני אבטלה והריבית ודיבורים של הפד, זה בדרך כלל בימי רביעי בערב, או ב9 בערב, או משהו כזה. התנודתיות שהם עושים לשוק, זה כמו טוב, יש פה חדשים. הזהב לפני שבועיים 3, לא אפשר היה לראות הגרף מרוב שהוא טס. קיצור, זה עוזר לכם להימנע מזה, ואומר לכם גם מתי. אז אחרי שזה, אתם כל יום צריכים לדעת, האם יש לי חדשות היום? ואם כן, לוודא, אפילו אם אתם רוצים לראות שאתם לא מפספסים, שימו שעון מעורר, תזכורת בטלפון, אפילו חצי שעה לפני, שאתם עם עסקאות לא פעילות, אוקיי? לא שסיימתי ויש לי עכשיו עסקה באוויר, כי לפעמים זה קצת מתחיל לפני. אז זה הדבר השני או הראשון, קודם כל לראות מה קורה לי היום, בסדר? זה לא אומר אנחנו לא סוחרים, זה לא אומר זה אומר פשוט להיזהר. אז זה שוב באתר חדשות ומדריכים, חדשות כלכליות. אוקיי? חוזרת לגרף. דבר שלישי, זה להסתכל האם יש לי דברים שאני צריכה להיזהר מהם. אני הולך עכשיו לאינדיקטור, למשושה, ואני מוסיפה עכשיו רק נקודתית, רק בשביל שתראו, כי אני לא אוהבת לראות את זה. שוב, כי אני יודעת כבר, אני מכירה את הדברים בעל פה, לשים שעות לא מומלצות, אני אשים רק תווית, ולשים, שינוי
הנה, בסדר. אוקיי? יופי. לא, אז אני אשים לכם את הרקע, לא רק את התווית. טי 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 טי. יופי. שימו לב, כשאני מסמנת את זה ברקע, אגב, מומלץ מאוד במיוחד לחדשים שעוד לא מכירים את השעות, ברגע שאני מגיעה לשעות שאני אומרת כדאי להימנע, להיזהר, גם מופיע בתחילת הזמן שעה בעייתית, אוקיי? ומתחיל להצבע הרקע. עכשיו, לגבי השעות, דרך אגב, במדריך, בסקשן שעות, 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 הנה. אוקיי? יש לכם בדיוק. אגב, יש הבחנה, בין זהב לנסדק. בעוד הנסדק, מ-1 בלילה עד 8:30 בבוקר, הוא פצצה. אוקיי? מי שעוקב אחריי ואני מעלה לטיקטוק וכל אלה, יש עסקאות, חבל על הזמן. נסדק לרוב ישן. אז בנסדק אני אומרת להתחיל רק מסביבות 6 בבוקר. הזהב שיש לו ווליום וזה, אז צריך להיזהר. אגב, שימו לב, 3 בלילה, אוקיי? יש תנועה חדה מאוד. אז מי שכן, לשים לב לשעה הזאת. הכי בטוח זה בין 11 ל-2:20, 2:30 גם יש איזה שינוי רציני, אוקיי? מ-5:05 בערך עד 5:30, 5:30 יש שינוי כיוון, זה שמתי לכם פה טווחים, ואז שמתי כאן ממש שעות שיכולות להיות נקודתיות בעייתיות. 2, נפתח שוק אסיה. 1, נפתח לנו השוק שלנו, אף פעם לא, שנפתח לא להיות, כי תמיד יש איזו תנועה חדה. אז גם ב2 שנפתח, תראו, יש איזו תנועה חדה. אז לא להיות, כשאני מדברת 2, זה השעה 2, אוקיי? לראות איזה 15 דקות מה קורה, אפילו לפעמים זה נרגע, ואז לזרום עם האיתותים. אמרתי לכם, שעה 3 זה שעה שיש בה תנודתיות מאוד חדה, אז כבר 5 דקות לפני לא להיות באותו זמן בעסקה פתוחה. אפשר לראות כמה דקות, לראות לאן הוא מכוון, ואז כן. הכי חשוב לא להיות בעסקה פתוחה, שיש איזה משהו שמעיף את הגרף. 8:30, הכנסתי, בהתחלה אז הייתי עושה 9, יש בדרך כלל איזה שינוי כזה, אז אני אומרת להיזהר. עכשיו, סשן לונדון, 9 עד 11, בזהב הוא סבבה, בנסדק הוא תנודתי, אז כל עוד אתם על דמו, בואו תבדקו, תגידו, גם בסוף יש לי אנשים שרואים איזה שעות נוחות להם, בסדר? אמרתי לכם, 2:30 יש הרבה פעמים שינוי, כאן לא הכנסתי את זה, נראה לי, צריך להוסיף, 12 בצהריים, שינוי כיוון רציני בזהב, אוקיי? הייתי בעליות, פתאום יש לי ירידה, הייתי בירידות, פתאום יש עלייה, אוקיי? קיצור, תעברו על זה, ברביעי לפעמים יש הודעות ריבית של הפד, שמתי את זה כאילו, זה לא כל רביעי, אז אתם תראו את זה פשוט בחדשות, ואלה שעות של שינוי כיוון אפשרי, מה שאמרתי לכם, 3 אופציית היפוך, 11, אז יש לכם הזרה מ-10, גם ההזרות על הגרף, אני שמה בין 5 ל-10 דקות לפני, אוקיי? עכשיו, מה ההזרות האלה מבחינתי, איך זה יכול לעזור לכם? זה אומר שאם יש אופציה לשינוי כיוון, ואתם עכשיו הייתם בלונגים, והגיע לונג 5 דקות או 10 דקות לפני השעון הזה, אתם לא נכנסים. או בשעה הזאת, אתם לא נכנסים. כי אם אנחנו יודעים שיש סבירות, בשעה הספציפית הזאת, פלוס מינוס 5 דקות, לשינוי כיוון, עכשיו השינוי כיוון זה תיקון, כן? אני לא אומרת עכשיו שינוי מגמה,
וזה אומר שיש סבירות לעסקה לא מוצלחת, פשוט מבחינתי זה מונע מכם להיכנס לעסקאות. אוקיי? עוד מעט אני אראה לכם את זה פשוט הלכה למעשה בגרף, בסדר? אז פה במדריך יש ממש פירוט, ובאינדיקטור יש את האופציה לצבוע, אוקיי? הנה סתם דוגמה ששמתי, שמתי את זה בזה, אבל לא שמתי במדריך, הנה לפני ב-12, הנה בואו תראו היום, עלינו, כאילו, אמנם אנחנו מתחת לזון, אבל תראו מה זה, הייתה פה פריצה, ותיקנו למעלה, אוקיי? ואז קיבלתם 5 דקות לפני, שינוי כיוון אפשרי ב-12. שימו לב, שתמיד אני אומרת, שהדברים האלה מגיעים גם עם תומכי החלטה. הגעתי לזון, הרי מה אמרתי לכם הרבה פעמים? שאני מגיעה לזון, אני מקבלת סתירה, נכון? אז קיבלתי שבירה, שזה אומר יצרתי נמוך יותר, כאילו הייתי ב-higher low, ופתאום פה שברתי את זה. אוקיי, הגעתי גם לזון, והופ, תראו, זה מהיום. שימו לב פה מה היה. גם היה תיקון ללמעלה, שינוי כיוון אפשרי ב-11, שבירה, הופ. אז זה תומך החלטה, אתם מקבלים שבירה, שאתם יודעים שיש מצב שאני זה, אז זה תומך לי שאני הולכת לקבל שינוי. עכשיו, פה ספציפית, מאחר ואתם מתחת לזון לא עושים לונגים, אתם, אבל הרבה פעמים הייתי בעליות מעל הזון, דוגמה 10.5 אני עולה, ואז אני מגיעה פה ל-11, ופתאום אני אראה פה ונראה שבירה. אז כאן דוגמה, אם היה לי פה איתות שורט, אז יכלתי פה לתפוס, אבל פה לפחות, אם ראיתם פה שבירה, הוא היה מונע ממכם לקחת את הלונג הזה. זה הכוונה שלי. אוקיי? וזה יותר חשוב מבחינתי מהאיתותים, כי זה כמעט מונע ממכם, הרבה פעמים עסקאות שיש להם סבירות גבוהה לא להצליח. בואו נראה עוד. מיכל, את יכולה לצרף אותי מהטלפון גם בבקשה? שאני אוכל לעזוב את המחשב. צירפתי. אוקיי, הנה, שעה 1. אוקיי, היה פה סוג של איזה תיקונון כזה. חזרנו לרדת. עכשיו, למה אני אומרת אפשרי? כי זה אפשרי, זה לא תמיד. בסדר? אגב, לכו תבדקו אותי מי שאתם רוצים. את השעות האלה אף אחד לא ייתן לכם, כי זה נטו, אוקיי? מהמחקר שלי. אף מנטור ואף סוחר, מה הם יגידו לכם? שעה 4:30, שעה 4, פתיחת לונדון, פתיחת אסיה, זה כן, פתיחת שווקים, יגידו לכם. אתם מקבלים ממנו שעות שאף אחד לא מכיר אותם, כי זה נטו מהמחקר שוק שאני עשיתי. עכשיו, שאני אומרת שינוי, שם דוגמה, הנה כאן, ב2.5, אוקיי? בא פשוט תיקון. בסדר? אז הייתי נמנעת פה להיכנס ללונג הזה, שהסטופ שלי היה פה, והגעתי לשבירה. סבבה? זה המשמעות. זה לא עכשיו אני לא רוצה שתפתחו שעות, אלא אם הייתי בתיקון למעלה, קיבלתי פה שינוי כיוון, ואז זה גם ככה בכיוון שאני רוצה, מעולה לי, אני לוקחת. פשוט זה היה מונע מכם, זה ממש אחלה. זה ממש לראות הצבע, לראות שהייתי צריכה פה בטווח להיכנס, הסטופ שלי היה פה, בגלל זה באה השבירה אגב, והיה, סתם לוקח סטופ. אוקיי? שאלות לגבי העניין של השעות? אוקיי. אז זה לגבי, אמרנו מגמה, אמרנו החדשות כלכליות בכלל, בחיית היום, לראות בכלל מה זה ולסמן לכם,
ולראות האם אני נמצאת בשעה בעייתית. ששוב, שעה בעייתית זה או שעות, סתם דוגמה, אני מ-3 עד 5 אוסרת עליכם לסחור. מי שלאט לאט כן יבין פה את השוק, שיסחור. אוקיי? אבל לא ב4.5 ולא ב3.5. 3.5 הרבה פעמים יש את החדשות, 4.5 זה פתיחת ניו יורק. בסדר? אבל בהתחלה, אני אומרת, שאני מביאה אינדיקטור שמביא ים איתותים בכל היום, אני לא מחפשת את התנודתיות הזאת של פתיחת שוק. עכשיו, ניו יורק, שזה 4.5, זה שוק שיכול לגרום לכם לדמם. התנודתיות פה היא כל כך גדולה, שאין שום סיבה שאני בחצי שעה הזאת, אתם רואים, פתח 5-10 דקות, עשה את זה, אוקיי? ואז פק עלה עד למעלה. עכשיו, מי שלא הספיק לו זה, או פתח פה את השורט הזה ולא שם לב, ופריצה, והכל פה בטיסות. סתם פיסוס. אוקיי? אז זה לגבי השעות, אז יש טווחי שעות שאני אומרת להיזהר או להימנע, ויש את העניין של שינוי כיוון אפשרי, שאתם מקבלים 5 או 10 דקות, שימו לב עוד פעם, שינוי כיוון אפשרי, בא ב-5.25, הנה 5.33, פריצה. מה קרה? הופ, איזה יופי. שתבינו כאילו אני אומרת לכם, זה מטורף. מטורף. עכשיו, למה אני שוב אומרת שינוי כיוון אפשרי? כי יש ימים שפתאום זה לא יעשה. אגב, תרשמו לכם, יום שישי הוא לרוב יום לא טיפוסי. תחשבו שיום שישי בכלל הוא לא יום טיפוסי, כי זה תחילת סוף שבוע גם של אמריקאים, ולפעמים שעות מסוימות שאני יודעת שיש התנהגות מסוימת, ביום שישי זה לא תמיד עובד. אז זה תסקרו לכם בזמן שלכם. אוקיי? עוד פעם, שינוי כיוון אפשרי ב6, אוקיי? שתבינו, זה הייתה ירידה של 90, זה $90 על חוזה אחד. פשוט עשה תיקון עמוק. אוקיי? תיקון. מה זה אומר? שהייתי צריכה להיזהר פה ב6 מהלונג הזה, שישר הפסיד לי. האם זה אומר עכשיו שאני שיניתי ממש כיוון? לא. שעות חזקות זה 5.5, שהרבה פעמים מביא תנועה חזקה, ו7. 7 בערב. אוקיי? אז שאלות לגבי זה? אוקיי, אז אני מוסיפה לבבושקה, אמרתי, נושא של המגמה והזה, ולראות שאני לא בשעה בעייתית. שאתם לגמרי יכולים לשים את הדברים האלה, וזה יהיה לכם פה, ואז אתם לא צריכים לזכור בעל פה. ומתוך זה יש שעות מאוד חזקות, שאמרתי לכם, זה 5.5, זה 7, עזבו את הטווח של ניו יורק, שזה בכלל, פתיחת זה באחד, אף פעם אל תסחרו באחד, בגלל זה רשמתי מ1 ו10, ככה תנו ל10 דקות לשוק ככה, לנער את עצמו, להתלהב, הנה חזרתי, ואז לראות לאן נושבת הרוח, אוקיי? ופשוט מאוד, לראות אם אתם באים לעסקה ממש קרוב, כמו עכשיו, בסדר? את השינוי כיוון אפשרי 10 דקות לפני, שנייה. מה קורה פה? מוזר, רגע. יש בעיה, זה נתקע לכולם. כן? אז יש בעיה, כן, כן, בגז ומתכות, ככה אמרו בקבוצה. בגלל הדוח הזה? אין לי שמץ, אני לא יודע למה. אוקיי, טוב. לא, כי רציתי, לא הבנתי איך יכול להיות 8 וזה, סבבה. טוב, הלאה. דבר הבא, יש לי גבולות. דוד, שים לב. גבול עליון, רשום לכם, גבול עליון. גבול אמצע פחות מעניין, גבול תחתון. אוקיי?
מה זה בעצם? הוא ברמת המקרו מסמן לי טווח תנועה. עזבו איך, למה ואיך קבעתי, קבלו את זה כמוצר מוגמר, בסדר? איך אני צריכה להתייחס? כאשר אני באה לעשות עסקה, הנה דוגמה טובה. אוקיי? נגיד הלונג הזה, בסדר? ונגיד זה עוד לא היה. כאשר אני, היעד שלי, שזה הטיפי 2, קרוב או עובר או קרוב לגבול העליון, אני לא נכנס לעסקה. גבול עליון הוא כמו הזון. זה אומר שיש סבירות או שאני יגיע קצת לפניו וישנה כיוון, או שאני אגיע לכאן, אקווה סתירה, ויכול להיות שהוא גם יעבור אותו ויטוס אותו, אבל זה ספק. ואנחנו לא באנו לשחק באימורים, וזה אימור, אוקיי? אז הדבר הבא זה לראות שאם אני בלונג מעליי, אני לא קרובה לגבול העליון, ואם אני בשורט, אני לא קרובה לגבול התחתון, אוקיי? אגב, הקווים האלה משתנים כל כמה זמן, אוטומטית, בסדר? זאת אומרת, אם היה לי פה לונג, אני במרחק, מהמם לי, כאילו זה לא מפריע, אבל אם אני ממש קרובה, ואני אומרת, אוקיי, זה מרחק של באמת איזה 20 תיקים, לא יודעת מה, יש מצב שאולי אני אעצר פה גבוה יותר נמוך, ואולי אני אתחיל לרדת. אז זה עוד דבר שצריך לבדוק, בסדר? ועכשיו אני אעבור לאינדיקטור השני, ואני אראה לכם מה אני עוד שם בודקת, בסדר? אני חוזרת עוד לזה. כמובן, אם יש שאלה, עוצרים אותי, מיכל שאלה. אני הולכת פה לריבוע החמוצ'י כזה, ליד הלייאוט שכתבתי לו שיעור של היום, ופותחת מסך מפוצל לאורך. אוקיי? עכשיו שימו לב, אוטומטית הוא עושה לי אותו דבר, זה הדיפולט. שימו לב שאתם נמצאים, שמה שמסומן לי בריבוע, זה מה שמשתנה בהגדרות, אוקיי? עכשיו את זה אני רוצה לשנות, אני משאירה את זה, את אותו חוזה, משנה לנורות דקה. בואו נסגור פה את כל הקשקושים, אוקיי? ומשנה לנורות דקה, דרך אגב, תוודאו פה שיש לכם 1. זה הסימול שאני באמת על דקה. אני פה מוחקת את האינדיקטור הזה, הולכת ל-invite only, ומוסיפה את האינדיקטור השני ששמתי לכם, שזה show me the way. אוקיי? עכשיו בואו נעבור מה יש לי פה, ואיך הוא עוזר לי בתומך החלטה. אגב, האינדיקטור הזה, זה אינדיקטור שהמשמעות שלו זה תמיכת החלטה. את כל העסקאות שלי וההחלטות אני עושה עם הגולד. אוקיי? הוא פשוט עוזר לי במיוחד להימנע מעסקה, להיזהר. אוקיי? אז מה יש לי כאן? אגב, אתם יכולים פה לשנות פה באמצע את היחסיות בין זה אני רוצה להרחיב רק את זה, אני הולכת לפה, לוחצת, אני רוצה לחזור למפוצל, לוחצת. אני רוצה להרחיב רק את זה, לוחצת. אני רוצה לחזור למפוצל, לוחצת. אוקיי? כי אתם לא צריכים לעבוד עם זה כל הזמן, ההחלטה שלכם, שוב. אז אני רגע ארחיב את כולו, שיהיה לנו יותר קל, ואחרי זה נחזור למפוצל. מה אני רואה פה בברירת מחדל? קודם כל, איך שהברירת מחדל, בסדר? רגע, בוא נוודא שזה באמת בברירת מחדל, reset setting, יופי. זה אתם לא משנים. מי שמכיר פיבונאצ'י יכול לשים פה את show level ratios, יוסיף לכם פה. אני לא הולכת ללמד זה, זה רק למי שסוחר אצלי ויודע זה פופר ממני. מי שלא יודע, שימשיך לא לדעת. אוקיי? ואני רוצה שתסמנו
סשן אסיה זה אוטומטי, ויש רמות, עוד שנייה אני אסביר הכל. יופי. לפני כן, אני רגע רוצה להסביר לכם בזה לבן מה. יש שעה 1 בלילה, נפתח השוק. אוקיי? הולך, הגיע ל2 בלילה. 2 בלילה, שוק אסיה נפתח. אוקיי? נפתח. ואז מתחיל לזוז, מעניין אותנו עד שעה 7 בבוקר. מה מעניין אותי? מה מעניין אותי ואתם מקבלים את זה אוטומטית? יש טווח שהוא זז, עולה, יורד, עולה, יורד, עולה, יורד, בסוף נקבע שזה היה הגבוה ב5 שעות האלה, וזה היה הנמוך. אוקיי? ואז נקבע לי אסיה I, ואסיה לא, זה מה שמעניין אותי. עזבו את זה לסחור בזה, שאתם סוחרים, סבבה, אני רוצה להגיד לכם מה תורם לי בעצם פה העזר, אוקיי? אותו דבר בשעה 9 או 10 שלונדון נפתח, עד שעה 12, נקבע לונדון גבוה, לונדון נמוך, בסדר? זה לידע כללי, בואו נראה איך אנחנו משתמשים בזה. כשאני אמרתי לכם שאתם מקבלים ממני הכל, אז הנה בואו נראה מה היה פה היום בבוקר. 25, יפה. אגב, בנרות זמן, כי אני על דקה, היתרון שאני יכולה לעשות ריפליי. ריפליי זה בעצם חיתוך, כאילו אני עכשיו פה, חתכתי את מה שבהמשך, ואז אני יכולה לבחון את עצמי ולראות איך להתנהג והכל. הבאסה שבנרות רנג' אי אפשר לעשות את זה, ואז אי אפשר לעשות בדיקות. שימו לב, בשעה 7 בערב, הנה, בשעה 6, אתם לא רואים את זה, נכון? הגיע שעה 7, והראה החדשות, והופ, שעה 7 אנחנו מקבלים את זה. עד שעה 9 בבוקר, זה לא מעניין אותי. משעה 9 בבוקר, אוקיי? נשים כזה, פאפאפיפאפאפם, הנה, בערך, אוקיי? משעה 9 בבוקר, מתחיל שוק לונדון, קדם לונדון כזה. ובדרך כלל, אוקיי, בשוק לונדון, שזה עד השעה 11-12, זה נקרא ניגע או בגבוה, או בנמוך או בשניהם, אוקיי? בואו נראה מה היה בסוף. הנה, רק מ9 זה מעניין אותי. הנה, על ההתחלה הוא לקח אותו, למרות שאם זה קורה ב10 דקות הראשונות, אני עוד מחכה עוד פעם שהוא ייגע. הנה, אתם רואים? פה הוא נגע עוד פעם. עכשיו, תראו את ההתנהגות. לא יכולים להגיד, הכנתי מראש, לללה. בסדר? הנה. הגענו ל12, נוצר לי גם אותו דבר לונדון. שימו לב. פה. מה אני עושה? אוקיי. זה היה הגבוה לונדון. שימו לב, נגע פה, זה נרות דקה. זה ים בתיקים. איזה תנועה חדה הוא עשה? כמה היא שווה לנו? 217 תיקים. אוקיי? זה המון. איך אנחנו צריכים להתייחס לזה? אני לעולם לא ישים יד בקווים האלה. למה? השוק הרבה פעמים הוא כמעט נוגע ומסתובב ולא ייקח. אבל אם אני עכשיו בלונגים, דוגמה אתם רואים מ9:50, עוד מעט נראה את זה בגרף שלנו, רואים שהייתה פה עלייה. אוקיי? שאני מתקרבת, הרי אני רואה את זה בגרף, show me the way, זה הגרף, לזה זה כמו שאני מגיעה לגבול העליון. אם יש לי פה לונג,
קרוב, אוקיי? אני פשוט נמנעת מהלונג הזה. ויותר מזה, אני מבינה שיש מצב שעוד מעט אולי יהיה לי שינוי כיוון. אוקיי? עכשיו, הנה, נפתח לונדון ב-12, התקבעו השעות, 12:24, הוא לקח. תראו את התנועה. הנר הזה, שהוא נראה נר בודד, מסכן, גלמוד, 80 טיקים, זה הרבה, חברים, זה על חוזה אחד $80. רק מהתנועה שהוא נגע בו. אז עוד פעם, אם היה לי פה את הירידות, נכון? עוד מעט פה נראה שהיה שורטים. והגיע פה, איפשהו פה עסקה בגרף השני, ואני רואה שאני קרובה למטה, הרי בשורטים אני מסתכלת למטה, ובלונגים אני מסתכלת למעלה, כי זה היעדים שלי. ואני רואה שאני מתקרבת לקו של לונדון נמוך. אז אני אימנע. כי יש מאוד סבירות שברגע שאני אגע, אני אקבל סתירה. עכשיו יכול להיות סתירה ובסוף הוא ימשיך, ויכול להיות סתירה כמו פה. תראו איזה תנועה. הוא ממש ירד למטה. אוקיי? אז בשורה התחתונה, הסל כלים השני שאמרתי לפני כן שעות, וגבול עליון תחתון, אז הגבול עליון תחתון עובד כמו לונדון איי ולונדון לא, ואסיה איי ואסיה לא. זה פשוט קווים שיכולים לתת לי בעצם בלימה מהכיוון שלי. ואז הגיוני שאני לא ארצה לקחת עסקה, כי זה מוריד לי מאוד את הסיכוי להצליח. אני קוראת לזה כמו מגנט הפוך. מקבלת איזו סתירה כזאת, כי הנה, לפעמים אני ממש מגיעה, כמעט, והוא זה, לפעמים נוגעת, והוא מעיף. אוקיי? שאלות לגבי הקווים של לונדון גבוה, לונדון נמוך, אסיה גבוה, אסיה נמוך. עוד מעט אני אדבר על החברים האלה. ואיך אני משתמשת בזה בסל הכלים שלי. תרשמו לי רק, תגידו כן או לא, תנו איזה פידבק, כי זה חשוב לי מאוד, כי מי שעוקב אחריי בקבוצה הגדולה, רואה שאני המון, כמעט כל יום אני מעלה, הנה אסיה, הנה זה, נבלמנו. שמה קורה שם, מה לשים לב? הכל טוב? מובן? טוב. אתם החלטתם להיות צנוניות היום? שלכם. טוב, אז זה לגבי לונדון גבוה, לונדון נמוך, אסיה גבוה, אסיה נמוך. ככה אתם צריכים, לא אכפת לכם מה זה אומר מה זה, זה מבחינתכם יכולה להיות נקודת התנגדות או תמיכה. צריך פשוט ברגע שאני, זה קודם כל להימנע, ואתם יכולים להבין שאם מגיעים לשם יש מצב לשינוי כיוון. בסדר? זה המשמעויות. עכשיו לכל רמה כזאת, גם לסשן לונדון וגם לסשן אסיה, אוקיי? יש 3 רמות למעלה ו3 רמות למטה. בשפה המקצועית זה נקרא OTE, כי לפעמים שהוא כן שובר, אגב, אמרתי לך היום, נראה לי דוד, ששאלת למה זה, לפעמים אנחנו שוברים ועוד ממשיכים לכיוון, ואז זה כמו עוד איזה תחנות שיכול להיות שיגיע לשם, אוקיי? פשוט שהוא מגיע לנקודה הזאת, יש מצב שיהיה איזה סוג של תכלס, זה החשוב, אוקיי? זה החשוב, והרבה פעמים שאני לוקחת כבר את זה האחרון, יכול להיות שאני אולי אשנה כיוון. היום לדעתי זה היה עם לונדון נמוך, בוא נראה, כן, אפילו ירד מתחת, הוא לקח ממש את כל הרמות וירד מתחת, ואז כמו כל דבר טוב, הגענו לסיום, והתחלנו לעלות, אוקיי? עכשיו, משהו שחשוב לי כן רגע שתכירו, יש פה את הקווים, זה הקווי הזיגזג.
הם נוצרים, אם שמתם לב, לא איך שהוא עולה, הוא ישר נוצר, אלא אחרי איזה כמה, אוקיי? פתאום נוצר, אבל לגמרי אפשר לראות את המגמה, אפשר לראות שיצרתי פה נמוך, גבוה יותר נמוך, נמוך יותר נמוך, נמוך יותר נמוך, אוקיי? אז הוא עוזר לנו לראות גם את הכיוון מגמה, יותר קל גם, המגמה בגדול, אוקיי? לראות באמת שפה הייתה ירידה, לעומת זאת פה הגבוה גבוה, פה הייתה עלייה, אז זה גם יכול לעזור לכם לגמרי. אגב, הנה, תראו, שלחתי את זה היום בקבוצה. שעה 5:04, אוקיי? שעה 5 מופיעה בשעות, כאופציה לשינוי כיוון אפשרי. שתמיד אני אומרת למה הוא תומך החלטה, הוא התחבר לי, הוא בדיוק לקח את לונדון גבוה, ב5:05, 4 דקות, אוקיי? ותראו מה קרה. עכשיו זה נרות דקה, זה לא נרות רנג' שתגידו, בסדר, מה הוא זז? זה הרבה. זה 300 טיקים. אז זה שאני יודעת שבחכה 5 יכול להיות, ואני רואה לזה אישור נוסף, כי לקחתי את לונדון, אתם גם מקבלים סימון שלקחתם, אתם רואים שברגע שלקחתי, רשום, זה הופך להיות ברייק. ואז זה מתחבר לי שאני נוגעת בקו, אני צריכה לקבל סתירה, ובשעה 5 יכול להיות שינוי כיוון, אז כשאני מקבלת גם את זה וגם את זה, אני לגמרי מקבלת פה חיזוק לירידה. אוקיי? בגלל זה תומך החלטה. שאלה לגבי הלונדון גבוה, לונדון נמוך. או אסיה. חברים, תוציאו רגע, תורידו רגע מיוט. כן. ברור. לא, אני רוצה לשמוע כל אחד. יגאל, דייגו, אני חייבת לדעת שזה סבבה, או שאתם... ככה אני אראה את זה עוד פעם. מה? אני אראה את זה עוד פעם, אני פחות הבנתי. אז תשאל. שעות של פתיחה, שעות של סגירה, זה מה שהכוונה, לא? נכון, זה מה שהבנתי, לא מעבר. לא, אבל מה המשמעות שאני מתקרבת לנקודה הזאת? זה לא שעות פתיחה סגירה. זה הגבוה והנמוך. להימנע, ויש עציר בליקוויד. אוקיי, סבבה. לא, אני רק רוצה לוודא באמת, כי זה... זה מה שהבנתי, לא יודע משהו... פשוט מאוד אני אגיד לך, הנה, כשאני מגיעה, דוגמה, היינו פה בשעה 4:40, היו פה עליות, אוקיי? ובלונג, שאני מתקרבת, ואני גם יודעת שבשעה 5, כי אתה צריך לדעת שבשעה 5 או יש אופציה, ואני מסתכלת מעליי בלונג, כי אמרתי לכם, אני עובדת עם... רגע, ככה, בסדר? הנה, בואו נראה איך ראינו את זה. הנה. שימו לב, בשעה, אפילו כבר את זה, הנה. כבר זה בשעה 5 בא הלונג הזה, לא הייתי לוקחת אותו. אוקיי? למה? כי אני יודעת שסביבות 5, אם עליתי, אוקיי? עוד בתבוא לי סיבוב. ואז הוא בא, אמרתי לכם, זה פלוס מינוס, הוא בא כאן, תראו, גם קיבלתי שבירה. וגם קיבלתי שלקחתי את לונדון גבוה. וזה, ותראו מה קרה. איזה יופי. אבל הכי חשוב שמזה אני רוצה, שמבחינתי שאתה מתקרב ל5, אתה נזהר ולא אכפת לי שפספסת והוא לקח. כי הרבה פעמים כבר ב5, אתה תקבל את זה. אז פה לקח עוד 5 דקות. זה פשוט קודם כל לעזור לכם להימנע מלהיכנס לעסקה. ואז ראיתי את השבירה, זה נתן לי חיזוק, אוקיי, הנה באה הירידה הזאת, ואז הנה עם לונדון שלקחתי גבוה, ואני מבחינתי, אגב, אני כי אני יודעת לסחור, אני לוקחת גם את ההפוכים, אתם פשוט בהתחלה תימנו, בסדר? אלא אם זה עוד המשיך ומתחת וזה סבבה.
כי עדיין המגמה הגדולה שלי הייתה עולה. עכשיו אותו דבר טוב, לא משנה על גבי הזה, זה מספיק הדוגמה הזאת. אוקיי, אני ממשיכה עם show me the way. והדבר הנוסף שיש לי פה, יש liquid, אם אתם רואים רשום בגבוהים זה leak U, זה leak up, זה liquid גבוה, זה אזורי נזילות, ויש leak down, leak D הוא בירוק זוהר כזה, וזה אזורי נזילות נמוכים. מה זה אזורי נזילות? זה אזורים אסטרטגיים שפתחו שם עסקאות, וכנראה שכאן יש ריכוז של סטופים. סתם דוגמה, מישהו פתח פה עסקאות לשורט, אוקיי? ושם פה סטופים. עכשיו, כל קו כזה שאתם רואים אותו, שהפך להיות כזה, זה ליקוויד שבסוף לקחנו. הם הופכים להיות קווים כאלה. מה אתם צריכים לדעת מהליקוויד הזה? הם כמו הקווים של הלונדון איי ולואו, אוקיי? זה אומר שאני באה ללונגים, ואני מתקרבת לליקוויד אפ, מעליי, הוא ממש בטווח שלי, אני אמנע, כי שוב הוא קיר. שאני שורטים, ומתחתיי יש ליק הזה, אני אמנע. עד שהוא בסוף הרי אנחנו שוברים, אתם רואים, הם בסוף נשברים. כשהוא שובר ואני ממשיכה למעלה, וואלה, סבבה. אבל הרבה פעמים הוא בא, לפעמים הוא ממש, למה אני אומרת לפני? כי לפעמים אנחנו ממש מגיעים ועושים כמעט שבירת פריצה של הגבוה הזה, של הליקוויד הזה, ויורדים למטה. ולכן זה עוד משנה זהירות. אני אמרתי לכם, העזר הזה הוא עזר שהוא תומך החלטה. הוא תומך לי בהחלטה מתי לא להיכנס. אם אני קרובה לאזורי לונדון אסיה, אם אני קרובה מעליי ליקוויד אפ, מתחתיי ליקוויד דאון, שזה הכיוון שלי, כי אם אני בשורט, לא מעניין אותי שמעליי יש ליקוויד גבוה. זה לא בכיוון שלי, מעניין אותי לרדת למטה. אוקיי? עכשיו, עוד משהו חשוב בליקווידים. מעניין אותי ליקוויד ותיק. אוקיי? אני אתן לכם דוגמה, הנה אני רואה פה, אני אעשה פה רגע ריפליי. מה זה ותיק? אני אגיד לכם מה זה ותיק. אני עושה פה. נוצר פה. רואים? הוא נוצר עכשיו. לפני כמה דקות. זה חדש. אני לא מתייחסת עליו. אני מתייחסת לאחד שהיה לפחות לפני זה 40 דקות, שעה, שעתיים, וככל שהוא יותר ותיק, הוא יותר חזק. כי זה נוצר בשביל לאחל. אוקיי? הנה. זה. עכשיו, זה כבר הופך להיות ותיק. אחרי זה שאני אעלה אליו, בסדר? עזוב שהוא זה, כי זה היה בדיוק 5, והוא בלע אותו, אמרתי לכם, זה עניין של פתיחת ניו יורק, אבל לצורך העניין, אוקיי? כאן, בגלל שזה נוצר ב-5.25 וזה מבחינתי ותיק. אבל לא אחד שנוצר לי לפני 10 דקות, כי מה אני עושה? אני יוצרת הרי יש לי את הגבוה, ואני במגמת עלייה, אני בסוף פורצת אותו, כי אני מייצרת יותר גבוהים. אבל מתי אני אייצר? אני אייצר באלה הוותיקים. יכולה לייצר, אוקיי? אז זה גם משהו חשוב, כי יש הרבה פעמים שמעלים לי מיכל, זה הנה, אבל הוא לא נעצר, כי הוא חדש. 10 דקות, רבע שעה, 20 דקות, זה חדש. לפחות איזה 40 דקות, עכשיו זה תלוי גם באיזה שוק. כי יש שווקים יותר איטיים, אוקיי? ויש מהירים שגם חצי שעה זה כאילו עבר שעה. כי אתם רואים את התנועה שהם עשו, חבל על הזמן. אז זה גם חשוב. שאלה לגבי הליקוויד, ואיך אנחנו מתייחסים אליו?
יש לי שאלה דווקא לגבי האינטרוול של הליקוויד. אם יש לך איזושהי חשיבות לליקוויד של דקה, של 5 דקות או של 15 דקות. אז קודם כל דקה, אוקיי? מהמם. אני רוצה שתראה מול העיניים דקה, אוקיי? אוקיי. עכשיו, בהתראות, שעוד מעט אני אראה לכם איך אנחנו עושים על זה התראות, אני רוצה שאתה תעשה גם 3 דקות, 5 דקות ו-15 דקות, אוקיי? כשאני מקבלת התראה שנבלמתי בליקוויד, ככל שהאינטרוול יותר חזק, זה יותר, גבוה או יותר חזק. מה זאת אומרת? אם אני קיבלתי עכשיו נגיעה בליקוויד גבוה ב5 דקות, זה יותר חזק מדקה, וזה אומר שיש מצב חזק, זה שאנחנו עכשיו נשנה כיוון. לדקה פשוט זה ההתנהלות הרגילה שלי, כי הוא ממש משפיע לי על הזה, וככל סתם דוגמה אני מקבלת ש15 דקות, אז זה בכלל, כאילו, זה עוד יותר חזק. הבנתי, סגור. בסדר? עכשיו, אם יש לך אופציה של לראות כמה מסכים, זה הכל תלוי מה היכולות שלך, אז לגמרי, סתם דוגמה, אני עובדת עם 3 מסכים, מסך אחד זה כל הזה, מסך השני אני תמיד אוהבת שהברוקר שלי פתוח, ומסך שלישי אני עושה מפולצל ל3, עם show me the way, אפילו, אני עובדת גם עם 15 שניות, אבל בשביל זה אתה צריך פרימיום. אז למי שיש פרימיום, סבבה, לא צריך בשביל זה לבזבז כסף, אז אני שמה 15 דקה ו5 דקות, או 3 דקות. ואז אני רואה כאילו את זה, אבל זה רק, כאילו, זה לא מס, מספיק יש לפחות, אם אתה שואל אותי, תשים התראות. עכשיו, איך שמים לזה התראה? אתה קודם כל צריך לראות באיזה אינטרוול אתה רוצה, על דקה אני אפעיל התראה, זה מן הסתם, התראה לאיתותים של דקה, הולכת פה ל3 נקודות, עושה עד, רגע, לא, איפה? לא רוצה להוסיף, אז איפה? רגע. בגלל שעושים ריפלי אי אפשר לשים התראות, כזה. עושה 3 נקודות, add alert, מוודאים שאני על האינדיקטור, מוודאים כאילו, עכשיו גם פה בעצם אתם יכולים בזמן שאני בדקה, גם לדוגמה לבחור אחרי שעשיתי בדקה, אוקיי? שימו לב, אם אתה רוצה לכל ההתראות שיש פה, אז אתה עושה any alert. אם אתה רוצה לשים רק התראה של נגיעה בליקוויד, אתה יכול נגיעה בעליון תחתון, ואתה יכול נגיעה בליקוויד, אוקיי? אז אתה בוחר. יש פה גם לקיחה של אסיה גבוה, אסיה נמוך. אגב, כל אלה של אסיה גבוה, אסיה נמוך וזה, זה רק בדקה. ב5 דקות ו15 דקות ו3 דקות, אם אתה רוצה, תשים רק נגיעה בליקוויד. כי אלה לא רלוונטיים שם. כאילו זה אותה התראה, כי שהוא לוקח בדקה, הוא לוקח, הרי זה לקחת מחיר. זה לא משנה איפה, זה לא כמו נזילות שהיא שונה בין, בסדר? איך עוזר לנו לדעת אם הוא נגע? תודה. זאת אומרת, אני מסתכל על זה, אוקיי? או נבלמתי, או אכל. איך הוא יעזר לך? אתה עכשיו הנה, אני אשים רגע את האינדיקטור הזה. אני עכשיו ברצף לונגים, פצצה, הכל על פי התוכנית, תראה איזה יפים, דוגמניות, כמו שאני אומרת. אגב, מי שלא מכיר, מונח דוגמניות, זה לראות את הסט הזה. תראה, עזבו את זה שפה היה פה ממש רע לי ולא ראיתם, אבל אם אני שמה, דוגמה מי שלא עושה פילטר זון, ואני עושה לונג אונלי, ואני רואה כבר מלמטה פה את הלונג הזה גם, ופה הוא נתן רע לי, והיה לי פה, זה דוגמניות. אומר, אני רואה בטוח, ואני רק מחפשת איתות, נכון? עכשיו, נגיד שפה לא שמת לב, ופה נבלנתי בליקוויד. בסדר? עכשיו, זה כן פתוח לך, כן שמת לב, לא שמת לב. ברגע שאני מקבלת את ההתראה, אני מבינה שיש מצב לשינוי כיוון. ככה זה משפיע עליי.
אז קודם כל, ברמה מניעתית. עכשיו, אם הייתי במצב הזה של תיקון למעלה, ואז קיבלתי איתות שנבלנתי בליקוויד גבוה, מהמם לי, כי אז יבואו לי פה שורטים. אבל אם אני בעלייה, אז קודם כל זה למנוע של לקחת לונגים. עכשיו, once הפכת להיות מקצועי, ואתה יודע גם לקחת שורטים, כאילו את התיקונים וזה, סבבה. אז קודם כל ברמה המניעתית, שאתה מבין שכרגע אתה בירידות, אוקיי? ככה זה עוזר. עכשיו, ככל שאני אקבל התראה, אמרתי, על טיים פריים יותר גבוה, 5 דקות, 15 דקות, אז הוא יותר חזק. הסתירה יותר, זה אומר כאילו ממש, השבירה פה יש מצב ממש כמו, הנה אתם רואים, פה ממש הוא נתן מוב רציני. אגב, למה? לונדון גבוה. זה המשמעות, תקשיבו. תראו איזה מוב הוא נתן. לא איזה תיקון רק קטן, הוא נתן מוב רציני. כי נגיעה בסשן של לונדון, או במיוחד לונדון, אוקיי? אסיה, אם לוקחים אותו בבוקר. ממש שינוי כיוון. עכשיו, אם יש, אוקיי, אם עלה, קיבל סתירה בלונדון גבוה, כן. אוקיי, ירד קצת, ועשה לונג עוד פעם, והוא נראה חוקי, אבל הוא לא אני חוקי רוצה בגלל לראות שהוא פרץ את הזה. את הקודם. אחרי שהוא פורץ לי את לא רק נגע, שהוא חוזר ללונדון גבוה, פרץ אותו, והמשכנו לעלות, אני אחפש לעלות. אוקיי? צריך לתת לו זמן לראות באמת מה קורה שם. כי איך זה הולך? אם זה הקו הזה ככה. זה לונדון. אוקיי? כן. עליתי, הגעתי, הוא קצת עבר כזה, קיבל סתירה. ואז מה קורה? ואז הוא חוזר לעלות, ואז הוא עושה כך. כאילו, איך ירידה נראית? הרי גם היא בתיקונים, אוקיי? אז פה קיבלת לונג, אבל את זה עוד לא פרצתי. אני רוצה לראות מתי אני יודעת אם חזרתי לעליות, שחזרתי לפה, אם פרצתי, עשה ריטסט כזה, ואז חזרתי לעלות, אז אני רוצה לראות. כל עוד זה אזור הביניים, אני עוד לא יודעת עד מתי הוא ישבור, עד מתי הוא יתקן, כן שינה מגמה, לא שינה מגמה. אני מדברת שוב, לכיוון הזה, זה מה שאני ארצה לראות, אוקיי? וכן, זה לא בושה להבין שוואלה, אני עכשיו נמצאת בתיקון, שאני לא יודעת כמה עמוק הוא ייקח אותי, וכרגע אני נמדעת. אוקיי? אוקיי, עכשיו יש לי עוד שאלה לגבי כאילו, איך לקרוא את זה, בוא נגיד, הגבול למעלה או הגבול למטה, כן? הליקוויד הכי למעלה והליקוויד הכי למטה. זה נראה לי, כאילו, אני מרגיש שיש מין כזה פינג פונג, יורד, טק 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 טק, עושה סתירה, עולה עוד ליד למעלה, כאילו, לא משנה כמה זמן ניקח. אז זה אומר שאנחנו כן, בתנועה סיידווי. אני אומר שכאילו אפילו אם זה ברור, עלייה כאילו עוד היי, מגיע עד למעלה, מקבל סתירה, ואז יורד עוד, לא יודע, שעה, כאילו, ואז אני מבין את זה נכון שזה כמו פינג פונג, שזה עולה כאילו, זה הולך מגבול אחד לשני, חוזר, בוא תכוון אותי מה אתה רוצה לשאול, כי אני בינתיים לא מבין. קשה לי לשאול את זה, האמת שאני מתקשה תראו. לשאול בדיוק אותה. אין מה לעשות, התנועה היא בסוף, זה התנועה, הרי פה אתם ממש רואים את התנועה המגמתית, בסדר? העניין הוא שמי שסוחר רגיל, וזיהה שפה עולים, אז יש לו אמנם אחלה עסקה, ובדרך כלל יחס רווח הפסד גדול וזה, אבל יש לו עסקה, אחת. כמה עסקאות משעה 4:43 בלונג הזה, אוקיי? או לפחות עד 5, לקחנו. ימבה. ואחרי זה היה את התיקון, ועוד פעם חזרנו.
עכשיו, כל זה עוד במוב אחד של עלייה, כי גם עם התיקון, הנה דוגמה, למה אמרתי לך, הוא עשה תיקון עמוק, אבל כל זה, זה בעצם, זו המגמה, אוקיי? עשה גבוה, עשה גבוה, עשה גבוה, אוקיי? עשה פשוט תיקון עמוק, הוא לא שבר את זה, זה הנמוך שלי. אז כל זה, זה פשוט חלק מהמגמה, אוקיי? וכל עוד אני במגמה עולה, סבבה, פה, בגלל זה למה אני אומרת, כי הוא יכל לתקן עד לפה ולחזור. אז הוא תיקן בסוף עד לפה, והנה חזרנו, ובסוף כן, הנה אמרתי לך שאני רוצה לראות שהוא שובר את לונדון. תראה מה קרה מהרגע ששברנו. עלינו. עכשיו הירידה שמתחילה עכשיו, כן? זה לא עכשיו, זה ריפליי. לא, לא, כן, כן, בסדר, בגרף שלנו עכשיו שאנחנו מסתכלים עליו. אני ארצה לראות רצף של לא יודע, 2-3 lower low, ואז אני אומר, אוקיי, אני בירידה. אתה מתחת הזון? לא נראה לי. קודם כל, אתה מבין שאתה במגמת עלייה, גם זה תיקון עמוק, גם זה תיקון עמוק, בגדול אני עולה. שאתה, אז זה בגלל זה שאני אומרת לכם, אמרתי לכם, נגיע ל-show me the way, אז נראה איך הוא עוזר לי לראות את המגמה הכללית, אוקיי? גם פה, אוקיי? פה, אני מבינה, תמיד שאני אומרת לכם, תיקחו קצה נמוך, תיקחו קצה גבוה. כל היום הזה, הנה, מאתמול בלילה, אוקיי? זה הנמוך, זה הגבוה, אוקיי? בגדול, עליתי, אין מה להגיד שבדרך היה לי פה, זה, בסדר? אז אני לא אקח עד לפה, אני אקח עד לפה, ואחרי זה היה לנו פה חתיכת ירידה, כי עצרנו פה נמוכים, אוקיי? ואז מתי זה שזה נפרץ, תיקן ועלה. בגלל זה אמרתי לך, בסוף זה בבושקה, תלוי באיזה אינטרוול אתה רואה את זה. עכשיו, אתה מחפש, יש כללים מאוד ברורים, למתי לעשות שורט. אתה קודם כל, בזה שלך, לא עושה נגד המגמה. לא עושה. אתה תעשה נגד המגמה, שאתה תהיה תותח במגמה, אתה עוד לא שם. אז בירידות האדומות האלה אני לא עשיתי שורט בכלל? איזה? זה? זה אם הייתי מתחת לזון, וזה עמד בזה, כן? אתה לא עושה מעל הזון שורטים. אם מתחת לזון. נו, אז מה זה משנה לי? נו, סבבה. לא, בסדר, אוקיי. אני איתך. אם אתה פה, ברור שאתה, הנה, אני שינה את זה עכשיו לשורטים, כי שמתי לפני זה רק לונגים, ברור שאתה לוקח, כי זה אמרתי לך, כאילו, זה החוקים. אני בגלל זה מנסה להבין אותך מה אתה רוצה, כי אתה רוצה לשמוע, פה, לקחת את השורטים האלה, אתה לא לוקח. את זה אתה לא תיקח. כי הוא מעל הזון. נכון. אוקיי. האם תמיד זה יהיה? לא. לא. רגע, שמתי רק שורטים, בגלל זה אני לא מבינה מה קורה פה. רגע, לונג אנד שורט, יופי. פילטור. אוקיי? הנה, עלינו, ואז מתחיל רצף הזה, הנה אתם רואים, כאילו, הירידות מתחילות כבר ממעל. אבל, אני מעדיפה שאתם תפסיקו פה שאתם מקבלים את זה, לסחור עד שהוא משנה, אין מה לעשות, ולא, תעשו פה שורט, פתאום יעלה חזרה, פתאום יטוס לכם, או דוגמה השורט הזה, והוא טס לכם, ואין, הוא בורח, הוא לא יחזור. אז בגלל זה, אנחנו נשים פה פילטר של זון, וככה החיים שלך יהיו פשוטים. אין לך פה שורטים. רק לונגים שעומדים בכללים. זהו. שברת, אין לך עם מה להתעסק.
עברת למתחת לזה, מהמם, במקביל אתה בודק, מה יש לי בזה, איפה הליקוויד, אולי היה פה גבול תחתון, לא יודעת מה, בסדר? ואני יודע שרוב הסיכויים שזה רק תיקון ארוך. בוא תיקח, תקשיב. כשאתה עושה ככה את הפילטר, בוא תבחן את עצמך. בוא תבחן. הכי פשוט. תבחן, במקביל, תרד בשעה כמו שאני עושה. דרך אגב, שאתם רוצים לדעת מה היה פה, אתם שמים את הבדולח הזה, את הכדור הארץ, זה אומר שמה שאני מציירת פה, עובר לכאן. למה זה חשוב? כי אני רוצה לבדוק בדקה הזאת, באיתות הזה, מה היה לי שם. אתם הולכים לפה, לוקחים את ה-vertical line, ואני שמה כאן. once עשיתי כאן, למה הוא דוקר לי ממש את השנייה הזאת, אני רואה את זה כאן, וכאן מה שטוב, שכאן אני יכולה לעשות ריפליי. אני עושה קצת לפני, אוקיי? ואז אני יכולה לראות, אם היה לי פה משהו שהביא לי לשינוי, סתם דוגמה, בוא נראה למה היה פה שבירה. 5.40, טוב, זה 3.41, זה לא... סתם דוגמה, אגב, למה באה שבירה פה? 2.5 ידוע, שאופציה לתיקון, הכל בא בסוף ביחד. אבל לפעמים אנחנו נבלמים בליקוויד או משהו כזה, אז ככה אתם יכולים לראות, אם היה פה משהו אגב, פה שום דבר לא יפריע, כן? סתם נתתי פה דוגמה. אבל נראה פה סתם מה היה כאן, אוקיי? בואו נראה. רגע. אגב, ה-X'ים, אני... עוד לא הגעתי ל-X'ים. תשאל ברגע שאני אגיד. בסדר? אין בעיה, אין בעיה. שאלות לגבי זה ואיך אני משתמשת? יופי. דבר אחרון פה ב-show me the way, זה האימבלנסים. אוקיי? אמרתי שיש פה את הליקוויד, יש פה את האסיה לונדון, אוקיי? ויש אימבלנסים. ליקוויד, אמרתי לכם, זה אזורי נזילות, יש שם סטופים, בוא נגיד שהרבה פעמים נראה ככה, נראה זריקה כזאת, של נר כזה, זה נקרא וויק, כי הגוף הנר לא סיים, והוא חוזר. למה? מבינים שפה שמו סטופים, רוצים לקחת את הסטופים ולחזור חזרה. זה העניין של נזילות, ויש דבר שנקרא אימבלנסים או fair value gap בשפה המקצועית, בשפה שלי זה נקרא פאקמן, אוקיי? זה אלה. מה זה? בדרך כלל, אוקיי? אם בין שלוש נרות, סליחה, נר אחד, 3 נרות, אוקיי? אזור של נר צריך שהנר הקודם והנר אחריו מכסה את כל השטח שלו, אוקיי? זה אומר, אני אצייר, זה נר האמצעי, הנר לפניו היה ככה, והנר אחריו היה ככה. זה אומר שכל השטח של הנר הזה מכוסה, אוקיי? מה זה האימבלנס? הנה תראו פה. יש לי פה שטח, זה, כי זה הנר אחריו, וזה היה הנר לפניו. הם כיסו רק את השטח הזה של הנר. זה נשאר ערום, אוקיי? זה בגדול המשמעות של imbalance fair value gap. עזבו, יש פה תורת מסחר שלמה על הדבר הזה. מה אתם צריכים לדעת? שזה אזורים על פי מיכל, כמו הפירורים של עמי ותמי, זה פאקמן. זה אזורים שחייבים להאכל. אוקיי? עכשיו, איך בסוף אני משתמשת, כי אמרתי לכם תומך החלטה,
כשאני מגיעה לאיתות, הרי אתם זוכרים שאמרתי לכם שיש טווח כניסה, נכון? סתם דוגמה, הנה, קיבלתי את האיתות הזה, ויש טווח כניסה. אתם הולכים ושמים, אגב, שימו את זה גם במועדפים שלכם, אני אשים את המועדפים, איפה המועדפים שלי? זוז אתה. הנה. את המלבן הזה, אני שמה בין החץ לחץ. אוקיי? once עשיתי בין החץ לחץ, ובוא רגע נשים X לריפלי, הוא נותן לי, עכשיו זה לא רלוונטי, כי, אתם יודעים מה? רגע שנייה. הוא נותן לי בגרף הזה, אוקיי? את השטח שבו אני רוצה להיכנס. ואז אתם מסתכלים, האם יש לי אימבלנסים באזור הזה? כי אם יש לי אימבלנסים, יש סבירות שאני אגיע, כאילו, הרי אמרתי לכם, זה טווח כניסה. אני ארצה כמה שיותר נמוך להיכנס. למה? הכניסה שלי יותר טובה, יש לי, היעד שלי לרווח יותר גדול, המרחק שלי מהסטופ יותר קטן, אז אם אני מפסידה זה פחות, אם אני מרוויחה זה יותר, ווין ווין זה הדבר הכי טוב. עכשיו, אם אני רואה שבאזור הזה, סתם דוגמה, אני אשנה את זה, לדוגמה זה היה פה, ואני רואה שיש לי פה אימבלנסים, אז אני פשוט עוקבת לראות, כי יש מצב שהוא יאכל את זה לפחות חלק. אוקיי? אז זה אמרתי לכם תומך החלטה, דווקא לעקוב ולראות שהמחיר מגיע לשם. בסדר? בואו נראה דוגמה, שנייה. בואו נראה סתם איזה אימבלנס שנאכל. אגב, שנייה. טוב, אין לי פה עכשיו לראות, כי השוק הזה בקושי גם זז, אז אני לא... בקיצור, מה שאתם עושים, אתם שמים את זה, אתם רואים, זה מצטייר כאן. אם אני רואה שבשטח הזה, אוקיי? ואז זה גורם לי פשוט להמתין, כי אתם רואים שהרבה פעמים, קיבלתי את זה, והוא ירד עוד קצת. קיבלתי פה, והוא ירד גם עד לפה. עכשיו, כשנפתח שוק ניו יורק, הוא מאוד תזוזתי, סביר להניח שאתם לא תספיקו לשים את זה. אז לא בפתיחת השוק, אבל אחרי זה שהשוק נהיה סבבה, אין בעיה, שזה יהיה לכם מוכן, ואז once קיבלתי איתות, אני שמה, אוקיי? ואז מסתכלת מה יש לי כאן, והאם יש לי, ואז זה עוזר לי לעקוב ולהמתין, להיכנס אולי בנקודה יותר טובה. האם זה בטוח שזה ייקח אותם וזה? לא. תכלס, once אתם נכנסתם בטווח, אתם כבר בסיכוי הטוב. אבל אם אני יכולה להיכנס בכניסה עמוקה יותר, אז למה לא? נכון. אז זה מה שזה עוזר. אז זה כרגע הרסתי את show me the way, שהוא בעצם המשמעות שלו להראות לי את הדרך. קודם כל, בקווים שלו של הזיגזג, שמאוד עוזר לראות את התנועה המגמתית. את התיקון שהיה, ובגדול לראות שלמרות שתיקנתי, ואני שמה מפה לפה, אני רואה שאני במגמת עלייה, הוא נותן לי את הנקודות של אסיה ולונדון שאני צריכה להיזהר, הוא נותן לי את הליקוויד שאני צריכה להיזהר, הוא נותן לי את האימבלנסים שעוזרים לי כמו פאקמן, כאפשרי לאכול אותם. עכשיו מה ששאלת לגבי זה, יש פה אופציה בסטייל, לסמן את הליקוויד X'ים כשאני נוגעת, ואז אפשר לראות, דוגמה תראו כאן בקו הזה, הנה, once נגעתי הוא עושה X, אוקיי? עכשיו, ככל שיש הרבה X'ים, קודם כל זה אומר שזו נקודה מאוד אסטרטגית, אוקיי? אבל בסוף ככל שאני אגע זה בסוף ייפרץ. מה זה אומר נקודה אסטרטגית? קשה, מה הכוונה? קשה. זה אומר שיש לי פה בלימה חזקה, ואני רוצה, אמרתי לך, אני רוצה את זה שייפרץ, ואז תראה איזה מוב.
כי עד אז הוא דשדש לי, מי אמר לי? הרבה פעמים אתם כמו פינג פונג, זה חוזר, הנה. וואנס, תראו, פרץ, זה כמו שהעצנים במקום עושים, ואז משחררים להם את הזה ותשים את הספרינט שלהם, ככה. אז זהו, אז זה גם עוזר חזותית לראות, כי אחרי שאנחנו אוכלים את הליקוויד נפרץ, אז הוא נעלם, אז אתם יכולים לראות איפה שהיה X, היו פה נגיעות של ליקווידים, ולגבי ההתראות אמרתי לכם, אוקיי? אז זה לגבי הסל של show me the way, והכי חשוב איך הוא תומך לי בהחלטה בכניסה לעסקה. שאלות לגבי זה? מה ההבדל בין הצבעים של ה-X'ים, או שזה לא משנה לי עכשיו? לא משנה. אוקיי. תקשיבו, אם אני לא אמרתי משהו, אז זה לא משנה. אני אומרת לכם את כל הדברים חשובים שלכם לדעת. בסדר? כל השאר, מה זה 0.5, מה זה זה, עזבו, גם ככה יש פה הרבה דברים. סננו. אז אני רוצה רגע לארוז ולסכם. אגב, שיעור 50 מן הסתם יהיה. שיעור הבא אנחנו מסכמים. אני עוברת איתכם על הטרדובייט. זה לפתוח חשבון. אני מפנה אתכם כבר באתר, יש סרטון איך עושים את זה. אתם עושים בדיוק, כמו שאני הגדרתי למלא, ברמה גם סכומים, וברמה גם איזה עיסוק אתם, ולבחור שאתם non-professional. אין לחשוב, מי שלא בטוח, שישאל אותי בקבוצה. למה? כי אני רוצה בשבוע הזה כבר שיהיה לכם תשובות, שאם יש בעיה עם הכתובת, נדע לפעול. כבר תסמנו את האישור של הבנק, איפה הכתובת שלכם, סמנו את זה טוש זוהר, כי הרבה פעמים שולחים, מעלים להם את המסמך, ואז הם אומרים עוד פעם שלחו מסמך, כי הם לא שמים לב שיש שם את הכתובת. שבוע הבא אנחנו נוודא, ואני עושה לכם הדרכה על הטרדובייט, על הסביבת עבודה שם, ועל הנוסטרו. תיק ממומן. מה זה תיק ממומן? איך הוא טוב לנו? איך כדאי לפעול איתו? אני אתן דוגמה על אחד מהחברות. ברמה של הכללים הכלליים, הסיבה הפשוטה שכל שבוע יכול הכללים משתנים, ובגלל זה אני לא עושה הדרכה מלאה על זה, שבטעות לא הדרכתי אותך עכשיו בקורס, ואחרי שבוע הם שינו חוקים, ואז תגיד, רגע, אבל למדתי. אז אני נותנת לכם דוגמאות, מה עומד מאחורי זה, מה היתרונות, מה החסרונות, יש גם חסרונות, אבל בסוף לדעתי היתרונות עולים, ואפשר פשוט גם וגם, וזה לדעתי המינון הנכון לעשות עם התיקי נוסטרו. רגע, אני רוצה רגע לראות פה משהו. רגע. אז אני שוב מסכמת. פתחנו את היום חדשות כלכליות. מוודאים מגמה אם יש מגמה, אוקיי? לראות שאנחנו לא בשעה בעייתית, או שעה בעייתית, או אופציה לשינוי כיוון. ואז מחכים לראות בעיתות לראות שאנחנו מחפשים להיכנס בטווח, אוקיי? כמובן שמבחינתי אוטומטי זה ה-IRI, אבל זה דייגו, אם אתה זה, אז תוודא שאתה אחרי IRI. ועוד דבר, לוודא שה-IRI הוא באמת יותר גבוה מהקודם. מה הכוונה? הנה דוגמה טובה. ירדנו לתקן, עשינו נגוחים, ואז פה הוא עלה, אבל הוא עלה מעל זה, הוא לא שבר לי. מתי אני כן סופרת אותו? שאני מגיעה לזון והוא חוזר לעלות, כאן זה לא היה, אני אתן לכם דוגמה, אמרתי לכם זה איפוס,
רגע, פה פשוט, זו הייתה ירידה ממש חדה. רגע, מה שעה פה? 4:30 בגלל זה. אין, השעות האלה, אני לא סתם אומרת. מה רציתי? הנה, דוגמה. הגעתי הפוך, בסדר? הגעתי מלמטה לזון, היה פה שורט, פשוט סיננתי שלא יהיה שורטים, ואז נוצר לי פה lower low, אוקיי? אז הוא כן נספר לי, למרות, כי אני חוזרת, שימו לב, חזרתי ובסוף הוא שבר אותו. כי איך התנועה הולכת? ירדנו, אני תמיד רוצה מהזון לכיוון הזה, ועד שאני מתחילה לתקן, אני עוקבת סבבה, כנראה עד הזון, אוקיי? והנה, הגעתי לזון, יצרתי מחדש, גם קיבלתי שבירה, מן הסתם אחרי השבירה קיבלתי את ה-lower low, בא לי פה שוט, חזרתי לרדת. עוד פעם, דוגמה, ה-lower low הזה, זה לא. זה לא. למה? הוא יצר לי פה אמנם יותר נמוך מזה, אבל הוא לא יצא יותר נמוך מזה. אחרי זה הוא פה שבר, אז את השורט הזה כן רציתי, ואת השורט הזה כן רציתי, הוא לקח בסוף טיפי אחד, ובסוף פרצנו ללמעלה, אז אם לא יצאתם, יצאתם פה בסטופ. אוקיי? ככה פועלים. סבבה? וכל התמיכה עם ה-show me the way של האם אין לי ליקוויד, האם אין לי קו של אסיה לונדון, האם אין לי גבול עליון תחתון פה, מעליי או מתחתיי. ודבר רגע אחרון, ועם זה באמת אני מסיימת, יש הרי את הכניסות של הסלדר רומר, שבדרך כלל הן כניסות יותר טובות לשורטים, וביי דה דיפ יותר טובות ללונגים, אוקיי? ביי דה דיפ אני ארצה שהביי דה דיפ יותר גבוה מהקודם, אוקיי? זה יותר גבוה מפה, סבבה. זה יותר גבוה מזה, סבבה. זה יותר גבוה מזה, סבבה. עכשיו מבחינתי, שוב, הגיע לטיפי אחד של ההוא, הוא בסוף הגיע לטיפי 2, בסדר? זה, שימו לב, אותו קו, אוקיי? אותו קו, כבר הוא גבולי, כי כאן גם לא פרסתי את הגבוה, אני תמיד מסתכלת גם על הגבול, האם יצרתי פה יותר, כי מן הסתם אני עדיין במגמה. ואז התחלנו, נגיד שנכנסתם פה, הייתם יוצאים פה במינוס, והנה זה לא הייתי נכנסת יותר נמוך, הבנתם? אז גם זה עוזר לדעת, עכשיו בסלדר רומר, אותו דבר הפוך, שהם עולים, אני לא רוצה, כי אני בתיקון, כשאני אחד מתחת לשני, אז כן, זה הכל. שאלות, מענות, עניינים. כן, יש לי שאלה. כן, יאללה. בוא נגיד לונג, אוקיי? חוקי, הכל טוב. המחיר נכנס לטווח, לטווח שאנחנו אוהבים, כן? עכשיו, הוא יורד, יוצא כאילו מתחת לטווח, קצת, ואז מתחיל לחזור, נכנס שוב פעם לתוך הטווח, ומתחיל לעלות. האם אני... הגיע לסטופ, מה? לא, לא. יש לי שאלה, למה אתה הולך למסובכים? אני באמת מנסה, אתה תמיד כאילו, זהו, ירד, הוא עולה... נשמה. השאלה אם אני פוסל אותו, אם הוא ירד מהטווח. כל עוד הוא בטווח והוא עדיין חוקי, אז מה אכפת לי? הוא ירד, אבל ירד מזה, מהמשולש הצהוב? כן, ירד מזה וחזר. אז הוא פסול. גם כשהוא חוזר הוא פסול. נשמה. אמרתי לך, אתה לא ממציא לי חוקים. לא ממציא, שואל להבין. אז אני בכוונה אומרת, בחוקים שלי, האם הוא בטווח? הוא ירד מהטווח, הוא לא רלוונטי. זה הכל. פשטות. אני לפעמים, יש כאלה שהביאו מה זה, אבל הוא בכלל לא הגיע לטווח, הנה זה. אוקיי? לא, הנה בסוף, תראו איזה יופי, הוא ממש הגיע. אז הוא כן היה. אוקיי? זה בטווח, פצצה הביא. זה בטווח, תראה רק את העניין. זה ממש בגבול, אוקיי? לא הייתי נכנסת, כי המשולש הוא פה. אתם רואים? הוא מתחת למשולש בכלל. לא נכנסת ולא מעניין אותי שהוא פרץ בסוף. לא, זה מבחינתך אותו עניין.
הוא היה מתחת והוא חזר, לא מעניין אותי. אוקיי? זה בדיוק העניין שאתה אומר, הוא ירד מהטווח וחזר, לא מעניין אותי, הוא לא שלי. זה שלי לגמרי. זה, ושימו לב, אוקיי? הוא בסוף לקח פה, ואם הייתי רוצה לחכות לטיפי 2, הייתי מפסידה. אגב, אחרי שעה 7, מן הסתם יש תיקונים, אבל נגיד, וזה הייתי בסוף מפסידה. זה הייתי נכנסת? לא. כי הגבוה הזה הוא יותר גבוה מפה, אבל הוא לא שבר את זה, ולא ירדתי לזון בשביל לקבל איפוס. אז זה איתות לא. שזה יישבר, אני רוצה לראות שאני שוברת את זה, פורצת. אוקיי? זה דוגמה מצוינת, מבחינתי צלמו אותה. שאומנם זה IRI, אבל זה פשוט חלק מהירידה. אוקיי? אגב, גם זה, עזבו את זה שבסוף הוא עשה שבירה פה גם, ולא הייתי נכנסת, אבל הלונג הזה מלכתחילה, לא הייתי נכנסת, כי הוא אומנם יצר IRI, אבל הוא לא שבר לי הוא לא פרץ לי את זה. המקום היחידי שאני אכנס אחרי IRI יותר נמוך מהזה, שאני ירדתי אפילו כזה קרוב, כי לפעמים לא ניגע בזון, נגיע לקראת הזון, ואז נתחיל לעלות, ואז אני רואה עוד פעם IRI, אז כן. יכול להיות שיתאפס, ותיקחו הפסד, והכל, ברור, בסדר. הנה עוד פעם, זה לא חוקי. הבנתם? כי אני עדיין בתהליך ירידה. הוא יותר גבוה מזה. אם אחריו הייתי רואה עוד IRI, הייתי אומרת, אוקיי, כנראה ירדתי לא על זה, אז אני כן ארצה, לכיוון הזה. אבל once קיבלתי אחד ואני ממשיכה לרדת, הוא לא שלי. אני בירידות. עוד דוגמאות, זה לא שלי, אוקיי? לא שלי. זה שלי, הנה דוגמה מעולה. זה שלי. זה לא היה שלי, כי יכלתי עוד להמשיך לרדת, יצר לי עוד IRI, מהמם, לקחתי אותו, זה לקחתי אותו. קפיש? זה לא שלי. כי הוא יותר נמוך ממנו. ופה אפשר לשים פה קו ולראות, פה הייתה מלחמה, כנראה זה אותו קו, בטח שהיה זה, תראו. אוקיי? ובסוף, ואם הייתם רואים פה ליקוויד, נגיעות. יאללה חברים, יש הבנה? תודה רבה. שיעורי בית, תודה רבה, פחות או יותר. טרדובייט, נמצא לכם כבר באתר, אתם עושים החשמה, כמו שאני עשיתי אחד לאחד. שאלות, כמובן אתם לא שמים את הפרטים שלי, אבל הכוונה שלי, אתם שמים מנג'ר, אתם לא שמים שום דבר, כי יש עיסוקים שדוגמה הם פוסלים, בגלל שיש להם זה, אז אני לא רוצה, לא מעניין אותם, אתם יכולים להגיד, אתם עצמאים, מנג'ר, ושמתי אפילו את העניין של הטווח כסף, כי זה טווח של בן אדם כזה נורמלי, שלא יהיה too much, ולא יהיה פחות מדי, ונן פרופשיונל, מאוד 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 חשוב, אוקיי? יאללה. שולחת לינק למקום שצריך. זה באתר, באזור של הקורס, יש לכם, כמו שהטריידים ויו, יש לטרדובייט. אוקיי. יאללה, לילה טוב. לילה טוב. תודה רבה. ביי ביי. ביי.